תראה, אבל כל האבנים, תראה, כל האבנים שלי בשלשלה. תראה. זה אבא. מה תיכנס? תיכנס אחורה. איך משפרים? בגד. עכשיו אתה לא יוצא. עכשיו אתה לא יוצא. עכשיו אתה לא יוצא מהמגרש. עכשיו נשקרו בדלת. משפט, מה זה? שלום. עכשיו עוד פעם. זה יד קטנה? עכשיו עוד פעם. עכשיו עוד פעם. עוד פעם. אבא, הביא צעדי. הנה קלידה. הנה קלידה, אבא. הנה קלידה. חוויה. תזלידלי. יש לפחם. יש לפחם. יש לפחם. יש לפחם שהוא גיגה. ואין לפחם. אנחנו לא אוכלים. לא אוכלים פחם? פכסה. פכסה. נם נם נם. פכס. פכס. נרשה, איך אפשר לאכול את זה? פכס. הוא זרק לי. מי זורק לך? אבא. אל תזרוק לי את המימיה. לא, לא זורק. הנה המימיה שלי. תביא לי את המטאטי, אבא. טוב, מה? תביא לי את המטאטי, אבא. יאללה. הגיע לבית. מי, כל הכבוד לך. אוי, מסכנה. אוי, הנה עוד סוס. סוס קטן וחמוד. תראה, זה סוס. אוי, הוא אוכל אותי. את רואה סירה מרחוק? הללויה. הללויה. ספרי לי היא עליו. רצתה לה. תספרי לי עליו. מה זרה סבא אליעזר בגינה? מה הוא זרה סבא אליעזר בגינה? גזר. נכון, גזר. איפה את נמצאת עכשיו? איפה אנחנו נמצאים? בכנרת. יפה, אנחנו בכנרת. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Sí, ¿qué pasa? ¿Qué pasa? אנחנו... בק. בקבקיק? ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? יש לך פיפי? שובה. תעשי לי רוגז. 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 שמח. סבבי. בובי מלא. לך מכאן. לך מכאן מבוגר קטן. לך מכאן. הנה ממתקים. תקבל. תיקח ממתקים. כי אתה לא
במרדגות היום יום שישי, היום יום שישי, היום יום שישי, היום יום שישי, מחר שבת, מחר שבת, שבת מנוחה. מי אוהב את השבת? אמא ואבא. מי אוהב את השבת? סבתא וסבא. מי אוהב את השבת? אמא ואבא. מי אוהב את השבת? אני אתה ואת, כל העולם כמעט. אז למה לא כל יום שבת? כל יום שבת. יום ראשונה, לא שלישי, או אישה שנה, רביעי בחמישי, או אישה שנה. גיא לא שישי, לא ידע לו, הוא בלה בשדה להתפרה. מי אוהב את השבת? אמא ואבא. מי אוהב את השבת? סבתא וסבא. מי אוהב את השבת? אני אתה ואת, כל העולם כמעט. אז למה לא כל יום שבת? מה לא? אז למה לא כל יום שבת? כל יום שבת. סליחה. מה? המחלות. אוי, אבל מישהו בא לאכול את החלות שלנו. כן? מי זה? זה מפלצת ענקית. וואו. באמת? כן, גדולה. מה יכול להיות? אימא'לה, אני מפחדת. אימא'לה. קדימה, בוא נברח. כולם יוצאים מהבית. בוא נברח, אבא. לאן נברח? לקן שלנו. רוצה להתחבא איתי? לא, אתה לא קריש, אתה תינוק. אתה תינוק. יש מפלצת! לא, אתה לא מפלצת, אתה תינוק. רק את הקלידה שלנו. כן? כן, אנחנו עצובים. נכון? אולי נשתמש במקל. להרביץ לכריש. פיק! וואי! הוא נראה מגוגל. יש לי פצע. לא, יש לי פצע אדום וכחול. Sherry, I love you, Sherry. רגע. ביי, אבא, אני הולכת לסירה שלי.